אז אני אשמח שתספרי לנו מה זה בעצם Human Design. אוקיי, אז ה-Human Design בעצם זה הוראות ההפעלה שלי, שלך, של כל בן אדם פה בעולם. כולנו שונים, כולנו חושבים שונה, כולנו אמורים לעשות דברים שונה, לעבוד בעבודות שונות. וה-Human Design בעצם מגלה לנו, לא בערך, אלא במדויק, בכל אספקט בחיים, איך נכון לנו לקבל החלטות, איך נכון לנו להתנהל, במה העבודה שהכי טוב לנו לעבוד. ה-Human Design בעצם זה לא סוג של אמונה או אסטרולוגיה או נומרולוגיה או NLP, זה לא שום דבר, אפילו לא דומה. זה באמת הוראות הפעלה, זה בעצם מגלה לנו מי אנחנו, והדבר שהכי יפה בזה, שזה נותן לנו את הכלים הפרקטיים, תכלס איך נכון לנו להתנהל בכל אספקט בחיים. עכשיו, למשל, כל טייפ וטייפ אמור, זה לא שבא להגביל אותנו חלילה, כל אחד יכול למשל מבחינת עבודה לעבוד בכל דבר. אבל ה-Human Design מדייק אותך באיזה עבודה יהיה לך הכי נכון לעבוד, באיזה עבודה הכי תצליח. ה-Human Design גם מגלה לך איך נכון לך לשווק את עצמך. אתה יכול לשווק את עצמך בכל צורה שיתחשק לך, אבל איזה צורה ובאיזה אופן אתה תמשוך אליך הכי הרבה לקוחות. זה מאוד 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 מדייק אותך. עכשיו שוב פעם, זה לא סוג של אמונה או כת מסוימת, פשוט זה בן אדם, הוא מאוד מאוד הזדהה עם זה. זה כמו שקרה לי, זה לא איזה משהו שבשמיים או בכוכבים, פשוט שאני גיליתי את המפה שלי, את הבלופרינט שלי, וכל כך הזדהיתי, ואתה פשוט לא יכול שלא להתחבר, כי כל אחד יודע בעצם מי הוא ומה הוא, וזה רק שופך אור ומדייק אותך למקום הנכון בכל אספקט בחיים. אז אם זה למשל בהורות, פתאום אתה מבין את הילדים שלך ואתה יודע איך להתנהל איתם. אם זה בקריירה, באיזה קריירה הכי תצליח והכי טוב לך לנתב את עצמך לשם. במערכות יחסים, אם אתה במערכת יחסים, לאו דווקא זוגית, אבל בוא ניקח נגיד מערכת זוגית. אתה מבין את הבן זוג שלך, למה הוא עושה את מה שהוא עושה, איך נכון לך לכבד אותו ולקבל אותו, בכל דבר, באמת, בכל דבר ובכל אספקט זה פשוט שופך לך אור ונותן לך כלים פרקטיים איך להתנהל.